אני אציין לך דבר אחד. בדרך כלל, הפיצה היא קמח ומים. זאת אומרת, צריך ליטול ידיים או לברר ברכת המוציא, וזה כבר לא משנה איזה תוספות יש, כי גם על פרוסת הלחם, לא משנה אם את מורחת שוקולד או זיתים או גבינה, מה שלא יהיה, יש כאן דבר בסיסי שהוא קמח ומים, קרי דבר מאכל. ישנן פיצריות, בעיקר בירושלים, שלשים את הקמח לא במים, אלא במי פירות. וברגע שזה מי פירות, זה כבר יכול להיות ברכת בורא מיני מזונות, ואז זה מתחיל להיות תלוי בכמות. כי אם יש למשל שני משולשים, בדרך כלל זו כמות של קביעות סעודה, ואז בכל מקרה מברכים ברכת המוציא. אבל משולש אחד זה משהו שנאכל ככה קצת יותר בחטיפה, לא בקביעות, ולכן על משולש אחד יכול בהחלט להיות שיברכו ברכת מזונות. אבל שוב אני אומר, אם העיסה נילושה בקמח ומים, אין שאלה, אלא מברכים המוציא, וזה ארוחה לכל דבר. נהדר, או שתאכלו סלט. יותר בריא, ואנחנו יודעים על מה לברך. כן, אבל גם דווקא בסלט. פיצה זה קשה, מבלבל הפיצה. אבל דווקא בסלט, לפעמים יש לך מגוון. אתה צריך לשים לב, גם ברכת מזונות, גם ברכת, כן, מזונות יכול להיות עם דברים שנוספים, ויש לך גם ברכת אולי פרי. באמת, מה עושים אם יש סלט ויש שם גם עץ וגם... מה עושים במקרה כזה? בסלט הם ניכרים, ואתה יכול, כל דבר ניכר לעצמו, אתה מברך כמה ברכות על כל אחד בנפרד. טול מעט מהעץ, טול מעט מהירק, אבל צריך גם להסתכל, אם יש לך משהו מזונות בתוך הסלט עצמו, או קרקר ליד, נכון, הלכות ברכות זה דבר מורכב שצריך לדעת אותו, ולדעת על מה להודות, חשוב מאוד.